שלום כולם, כאן בועז פאדה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שלישי, ה-19 לאפריל 2016. אנחנו מתעוררים על ירח שחור עד השעה 2:30 בצהריים, אז הוא יתכנס למאזניים, יביא איתו אנרגיות הרבה יותר ונוסיאניות, הרבה יותר מדברות על מערכות יחסים, על אהבה, על הצורך שלנו במשהו שחסר לנו בחיים, על ההשתוקקות אליו ועל ההבאה של סיפוק אל תוך החיים שלנו. זה יקרה גם מול קרס, ובכלל יש פה אישויים של טיפוח ושל הזנה. היום אנחנו מדברים הרבה על איך השפע של החיים מגיע אלינו. אבל הירח הזה שחור עד השעה 2:30, זה לא זמן טוב להתחיל דברים חדשים, זמן להתעסק בקיים, לקחת את הזמן הזה כיותר מינורי. השמש היום נכנסת למזל שור, מזל טוב לכל השברים, תודה, כי גם אני שור. אז מזל טוב לכולנו. תראו, אנחנו קצת דיברנו אתמול על זה שגם פלוטו מצטרף לכל הכוכבים שנמצאים כבר ברטרו בשמיים. תכף גם מרקורי ייכנס לרטרו. מלא תנועה אחורנית. דיברנו לא פעם על זה שהשמיים עם כל המזלות המשתנים עכשיו, זה מין ריקוד כזה של שני צעדים אחורה צעד לפנים, שני צעדים אחורה צעד לפנים, וזה יכול להיות מאוד מתיש, כי אנחנו רוצים להתקדם בדרך ישרה כבר. אנחנו רוצים, ותעזבו אותנו בשקט מכל התנודות האלה, אנחנו רק רוצים לדעת לאן אנחנו הולכים. תנו לנו התפתחות סטבילית. ועדיין, כל התנודות האלה בעצם משייפות את הלאו שלנו. מחדדות את החוד שצריך בעצם בשביל לחצוב את הדרך דרך החיים. אז גם פלוטו נכנס לרטרו אתמול היום ככה, ומוסיף לתנועה האחורנית הזאת שכבר בשמיים. הכניסה של השמש לשור היא משהו מבורך במובן הזה, שאל מול כל התנועה המרצדת הזאת בשמיים יש לנו שמש גדולה אחת שנכנסת למזל שאומר תעזבו אותי מכל הבולשיט הזה ותנו לי להתחבר לטבע, תנו לי להתחבר לנצחי, תנו לי להתחבר לטבעי, תנו לי להתחבר לזה שמשתנה וגודל לאט, לזה שדרכו אני יכול לחוש הזנה ושלווה, תנו לי להתחבר אל היופי והאסתטיקה של הטבעי. ובאמת כולנו יכולים לקחת את המקום הזה ואת החודש הקרוב שבו השמש נכנסת למזל שור, ולאחר מכן גם מרקו ייכנס למזל שור בסוף החודש. לא, סליחה, אולי אני טועה, מרקו יזז אחורה, הוא ייכנס לשור ויחזור אחורה לטלה. טוב. אבל בעצם העניין של השמש בשור יכולה מאוד לעזור לנו להתקרקע, לעזור לנו להתחבר לטבע וליופי שלו, ליהנות מהחיים, ליהנות מאוכל, ליהנות משתייה, לקבל קצת התנה לתוך הבטריות שלנו. וזאת באמת ההצעה שלי בשבילכם בזמנים הלא פשוטים האלה. תתחברו אל הטבע. תתחברו אל אוכל, אל שתייה, אל הנאה, אל ההנאות הפשוטות. להריח את הפרחים, להסתכל על הדשא זז ברוח, להביט בשקיעה, לראות את היופי שמתרחש אל מול העיניים שלנו בטבע שמתעורר עכשיו מתרדמת החורף ופורח. כל המקומות האלה יכולים לספק לנו אנרגיה כשהשמיים מרצדים כפי שהם בתקופה הקרובה. ונוס בתלה, ונוס, כוכב מערכות היחסים שלנו. ונוס נכנס לשור אחר כך, לא מרקורי, סליחה. אז ונוס בתלה, גם מרקורי בעצם, מרקורי כבר בשור. טוב, עזבו, אני עוד לא התעוררתי ואני מבלבל מספיק. מרקורי כבר בשור, אבל ונוס גם תיכנס לשור בקרוב. בקיצור, יהיה לנו כמה כוכבים שיוכלו לתת לנו מהאנרגיה המאוד בסיסית הזאת, המאוד קבועה הזאת והמאוד נעימה הזאת של שור. שיכולים ככה לעזור לנו להתמודד מול השמיים. אז ונוס, כוכב מערכות היחסים והסיפוק שלנו, הכספים שלנו, במרובה לפלוטו, בעצם זמן שבו מערכות היחסים שלנו יכולות לחוות שינויים, אנחנו צריכים להיזהר מדרמה בתוך מערכות היחסים שלנו, אנחנו צריכים להתנהג יפה כלפי בני או בנות הזוג שלנו. היא גם מתקרבת לאורנוס, שזה זמן שבכלל אנשים הם קצת מרדנים והם רוצים לחפש חידושים במערכות יחסים, ואנחנו צריכים לשים לב איך אנחנו עושים את זה בתוך מערכת היחסים שלנו, איך אנחנו מצעידים אותה קדימה, אם יש כזו.
זה הכל להיום, תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, שיהיה לנו יום חיובי, להתראות.